בוקר טוב לכולם. פעם ראשונה בגרה שיש 5 רוכבים על חשמליים ו4 על לא חשמליים. זה הישג מדהים. עכשיו לאן רוכבים? אני רוצה להגיד לך, זה לא פעם ראשונה. אני אומר לי, מי זה הישג? ביום שני הקודם היינו כבר באחד יותר בחשמל מאשר בזה, וזה לבושתנו היה. אבל זה בסדר, אנחנו מתקדמים. רוב קובע. לאן רוכבים? זהו, מה שאני חשבתי זה לרכב רק בדרכים... אז בוא תן לי להוביל אותך, אני אוביל אותך, לא תרפיף את הגלגלים. בבקשה, הנה, לא תרפיף את הגלגלים. לחזור שוב אל הקם ילקוטי מלא כביסה על שכם אך היכן היכן אתרם אל גוריון פניתי חיש אנא קח אותי לכביש עשה טובה דחי לקיש סך גוריון בכל הדין אין צריך אתה מבין שבועה קודם להזמין צבי אמר דימה צבי אומלל הוא אנא שמע לבקשות אי אפשר אנא בכל צבי לנדאו הפרות היום דורשות גם נחשון עשה מכבר גם אפרתי לא עזר ואיך הגיע למסדר כל אחד מבלי סוס אך בכל מלא נימוס סליחה, אצלי היום תפוס כל
הטקסים התחמקו בנחת, לא שלך ולא שלי. כבר אני חייל מסכן בנחל, אל הכביש יורד רגלי. שעתיים אחכה, גם אצחק וגם אבכה ואת הסנדוויץ' ענקה, עד שאוטובוס יתרח, ייעצר עדיף כל כך בעמי.